אם הוא לשיטת שיווק עתיקה, כנראה גם העתיקה מכולן שחוזרת לעולמנו, זו שמפרסמת עסקים מפה לאוזן. B&I היא אחת מחברות הנטוורקינג הגדולות בעולם, והיא לוקחת עכשיו את שיטת השיווק הזו צעד אחד גדול קדימה. איך זה עובד? כתבתנו יאן אהרונוב. הייתה היום בכינוס הקבוצתי הראשון של B&I בחיפה. בעידן האינטרנט, התקשורת הדיגיטלית ושיטות השיווק האגרסיביות, שיטת שיווק ישנה ומשופרת, עושה את דרכה חזרה למשק הישראלי, זאת שעוברת מפה לאוזן. ארגון B&I הוקם בקליפורניה לפני כ-20 שנה, ומאז מתפשט למדינות בכל העולם. לפני 6 שנים השיטה המיוחדת עשתה גם עלייה לישראל. הארגון בנוי מאנשי ונשות עסקים שרוצים להרחיב את מעגל הלקוחות שלהם באמצעות שיווק מפה לאוזן. היום נערך הכנס של הארגון בחיפה ובו לקוחות חדשים וישנים. פלטפורמה אינטרנטית היא פלטפורמה שהיא תומכת, אבל בסופו של יום אדם רוצה לדעת אם הוא עושה עסק ורוצה לראות אותו עין בעין. מהיום אנשים מתחילים ומחפשים מקום בכל מחיר. דני וייס, סוכן נסיעות, 30 שנה בענף הנסיעות. אם חשבתם על עולם שיש בו אוויר נקי, מים טהורים, תזונה איכותית, אפרת פינברג, יועצת איכות חיים בחברת ניקין. אמנון רודס, יושב ראש הסניף, חוקר פרטי, בעל משרד חקירות, 30 שנה במקצוע. אמנון רודס, המנהל האזורי של חיפה, ארגן את המפגש היום. השף קיזלר הביא את השטרודל, המומחיות שלו. אליהם הצטרפו גם עורך דין, רואה חשבון, קוסמטיקאית, מסאג'יסט, טכנאי מחשבים, יועץ כלכלי, סוכן נסיעות ועוד. יותר מ-30 אנשי מקצוע בתחומים מגוונים. 33 קבוצות פועלות היום בארץ. בכל אחת יש איש מקצוע אחד בלבד מכל תחום עסקי. למעשה יש ועדת חברים שעושה בדיקה רצינית ובודקת באמת שהבן אדם מקצועי ואיכותי, ומעבר לזה שהוא בן אדם פעיל והוא לא איזה עציץ. הקבוצה הזאת של חיפה, יש פה 32-33 חברים, במהלך החודשיים האחרונות הם עשו יותר מחצי מיליון. למשל ראיתם פה את רואה חשבון יוסי נתנזון, שטוען ש30-40% מהלקוחות במשרד הגדול שלו מקורה מ-B&I. אז אם גם אתם מאמינים בשיטות הישנות והמוכחות, ויש לכם עסק שלא מספיק אנשים שמרו עליו, גם אתם יכולים להצטרף לארגון ולהרוויח יותר כסף.